נון בית עמוד בית במשנה. נון בית. אה? נו. יש פה שישית. מה הבעיה? בין חמש ושש, בין שש וחמש. לא, שש וחמש. יש עונה, תקשיב. יש עונה ממוכר ללוקח. תודה רבה. יש מלוקח למוכר. אבל פה נתן שש וחמש. בסדר, מה? שווה שש וחמש. זה יותר משישית. כן? המוכר מחר בפחות. אז רימית את המוכר. אתן לך דוגמה. תשמע, תשמע. לא אתה קונה. לא, אתה קונה מוכר אם אתה. את המוכר אם אתה. אתה בא למוכר. אתה קונה. תקשיב. אתה מוכר סחורה. אתה בא למוכר, אתה אומר לו כמה זה עולה? חמש וחצי. או שש. הוא אומר לו, כל החנויות הייתי מוכרים בחמש. הוא אומר, טוב כך. זה סתם. שיקר אותו. אבל מה, אותם בעל? הוא לא מביא שזה שקר? לא יודע, יכול להיות שכל החנות עושים הנחה, אז הוא רוצה שיקנו ממנו גם, אז הוא מוכר בזול. כן, אומר לה, קונה אל המוכר, אני שאלתי כל החנויות, מוכרים בחמש. אם כך, תיקח בחמש. הוא שיקר עליו, אז זה נקרא שהוא רימה אותו בשישית. יש לנו בועז בן מירה. משה בת גוהר. איזה דף? דף נון בית עמוד בית. כן. ברוך אתה אדוני מלך העולם שכל יהיה בדברו. לא כתב לה בנין דכרין להיבו לי חימיני. אינון ירתון כסף כתובתך יתר החוקה למחרון. חייב. שהוא תנאי בדין. יש פה שני סעיפים בכתובה. סעיף אחד. כתובת בנין דכרין, סעיף שני, מזונות הבנות הנקבות הרווקות. אז גם אם לא כתב את זה בכתובה, יש לה, בתנאי כתובה, מהו עמד בעדין הראשון? בנין דכרין, דיהבון ליחי מיני, הבנים הזכרים, שיהיה לך ממני, מה יהיה דינם? ירתון, ירשו, כסף כתובתך, את הכתובה שלך, יתר על חולקיהון דאימא חוון, יתר על חלקם עמכם בירושה. מה, אני אסביר את זה יותר. מה הכוונה? הכוונה היא כך. אדם נשא שתי נשים, כל זה שייך בשתי נשים, באישה אחת לא שייך. שתי נשים, שתיהן מתו בחייו ולא קיבלו את הכתובה. באו רבם ותקנו, אפילו שהם לא קיבלו את הכתובה שלהם. בדרך כלל הכתובה מקבלת אישה רק כשבעלה מת, רק כשהיא מתה לפניו אין כתובה. באו רבם ותקנו שגם אם היא מתה לפני בעלה, יש לו שתי נשים, כשהוא ימות מן העולם, לפני שיחלקו את הירושה, לכל קבוצת בנים, ניתן קודם כל את הכתובה של אמא שלהם. דוגמה למשל, הוא כתב לשתי הנשים לכל אחד 100,000, כן? אחת יש לה שני בנים, אחת יש לה 10 בנים. אבל הוא אישי נגיד 300,000. לוקחים 100,000, מחלקים לשני הבנים. כל אחד כמה קיבל? 50. לוקחים עוד 100,000, מחלקים ל10 בנים האישה השנייה. כל אחד כמה קיבל? 10. אז אלה קיבלו 50. אלה קיבלו 10. נשאר עוד 100, מחלקים ל-12, כל אחד מחלקים שווה בשווה. נמצא שאלו שהם רק שני בנים לאימא שלהם, קיבלו את הכתובה של אימא שלהם, ירושה יותר גדולה. ואלו שהם 10 אחים לאימא אחת, קיבלו פחות. נמצא שהבנים ירשו את הכתובה של אימא שלהם, יותר על חלקה עם אחיהם בירושה. בשביל מה זה? אז מיד נקרא בגמרא, אומר לנו רב שמעון בר יוחאי, הסיבה היא כך, כדי שיקפוץ האדם
וייתן את דוניה לביתו כבנו. אנשים טועים, בתורה הם רואים שהתורה אמרה, בת לא יורשת. אדם יכנס לו בראש, תקוע לו בראש, שכסף נתנו רק לבנים, אז גם כשבא לחתן את הילדים, לבן, יקנה לו דירה, רהיטים, ישפיע עליו כל דבר שבעולם, הבת לא הולך עם הבעלך, לא נותן לה כלום. והם טועים, כל זה נאמר בירושה, אבל לא כשבא להשיא אותה. אז כדי שאדם יקפוץ, ויתן את דוניה לביתו כבנו, לכן מעודדים את האבא. לדוניה זה כל מה שהאבא קונה לבת שלו. כשהיא באה לנשא, הוא קונה לה סמיכות ומגבות וכלי בית וכו' וכו', נכון? אז הוא רושם את זה גם בכתובה. בכתובה קודם שאבא שלה הביא כך וכך, והחתן הביא כך וכך. אז היה מקובל בידם שהחתן כותב כתובה כשווי הדוניה. אם אבא שנתן לדוניה 100,000, אז גם החתן כותב לאשתו 100,000 בכתובה. אז אומרים לה, אבא, תן לה כתובה גדולה, סליחה, נדוניה גדולה, כדי שהחתן יכתוב לבת שלך כתובה גדולה. אומר האבא, רגע, רגע, ואם היא תמות לפני בעלה, ולא תקיבל את הכתובה, מה הרווחתי? אל תדאג. גם אם תמות לפני בעלה, כשימות בעלה ויש לו בנים, הבנים של ביתך יקבלו את הכתובה של אמא שלהם. אם תהיה בישחת זה לא נפקמינה, הבנים מכירים את הכל. כשיש שתי נשים ואתה תיתן לבת שלך נדוניה גדולה, בעלה יכתוב לה כתובה גדולה. מי יקבל את הכתובה הגדולה? בני ביתך. הכל יישאר במשפחה. לכן כדאי לך לכתוב נדוניה גדולה, כדי שהבת שלך יקבל כתובה גדולה, וגם אם היא תמות לפני בעלה, הנכדים שלך, בני ביתך, הם יקבלו את הכתובה של אמא שלהם. זה נקרא כתובה בעין דכרין. מאיפה רשב"י למד את זה? שנאמר, קחו לבניכם נשים, ואת בנותיכם תנו לאנשים. שואלת הגמרא, בישלמה, קחו לבניכם נשים, דרך האיש לחזר על עבדתו, לחפש קלה. אבל אישה לא חפש קלה, מה זה? זה לא ככה מקובל. אז מה הפירוש? ואת בנותיכם תנו לאנשים. צריך שיבוא האיש ויבקש את הבת שלו, לא שהוא יבקש לו. עונה הגמרא, על ידי שייתן לה נדוניה גדולה, וייתן לה בגדים נעים, יקפצו עליה אנשים. זה המהלך של כתובה בעין דכרין. בגמרא נראה יותר את זה באריכות. נשמע, כל אחד שרוצה להתחתן, נשמע, כל אחד שרוצה להתחתן, יש לו הוצאות. כל אחד שרוצה להתחתן, יש לו הוצאות, נכון? הוצאות, יש לו הוצאות. לא. אז הוא צריך לעזרה, גם הוא מביא, גם היא מביאה. אבל כשאבא שלי, אין לי כלום, תחפש מישהו אחר, שייתן לה. הוא לא מתחתן בשביל, הוא מתחתן עם איתה. אבל כדי להתחתן, להקים בית, יש הוצאות ברובות. אז מחפש שיהיה עזרה גם מצד אבא של הכלה, וגם מצדו, ביחד, איש יתראה הוא יעזור, אבל כשהוא ייקח הכל הלוואי על עצמו, זה לא מתאים. אתה מבין? זה לא בשביל הכסף. זה מה שחתן בשביל כסף, הכוונה, יש לו שמע שידוך, שבחורה שאבא שלה עשיר גדול, יש לו הרבה נכסים, וכו'. הוא תבדוק אותה, מה היא? יש לי ירד שמיים, אני אומר, מה אכפת לי? עיקר אבא שלה שלו כסף. זה נקרא מתחתן בשביל הכסף. נושא אישה לשם המון. אבא שלה נותן לה נדוניה של 2 מיליון שקל, הוא לא מתחתן בשביל הכסף? עוד פעם אני חוזר. הוא נותן לה בשביל צורכי החתונה, זה המינימום. זה לא בשביל הכסף, הוא רוצה צורכי החתונה. אני מסביר לך, הוא שומע שאבא שלה עשיר מופלג. ואומרים לו, תבדוק קודם כל מה היא? יש לה ירד שמיים, אין לה ירד שמיים, מה אכפת לי מה היא, אכפת לי, העיקר כזה של אבא שלה. זה נקרא מתחתן לשם המון. לכן מה כתוב הגמרא? הנושא אישה לשם המון, הבה לבנים שאינם מעוגנים. אבל כשהוא נושא אישה כדי שיעזור לו להקים את הבית שלו, זה לא נקרא לשם המון. הוא בודק קודם כל מה היא. יש לה ירד שמיים, יש לה מידות טובות, עכשיו הוא בודק גם, וכמה אתה עוזר? כלום! אז זה לא מתאים, לא מסתדר לו, הוא צריך עזרה.
זה לא נקרא לשם המון. כששואלים כמה אתה עוזר, זה לא נקרא לשם המון, זה נקרא בשביל להקים בית ביחד. הוא יביא את החלק שלו. אני פעם הייתי בתנאים, תקשיב טוב, הייתי בתנאים של בחור שלמד אצלי בישיבה. האבא של החתן היה אברך כולל, בוקר, צהריים, ערב, כל היום בכולל. הכנה, באנו בית במרכז בני ברק, ככה בית מפואר, אתה יודע, עם כל ה... האבא סופר והאימא מסרקת פאות, שניהם עובדים. טוב, עכשיו נכתוב תנאים. אני שואל את האבא של הכלה, מה אתה נותן? אני אין לי. אז מה עושים? משהו. אומר, תראה, החתן ייקח הלוואה $10,000, ואני אשלם כל חודש $300. עכשיו, אולי נעשה הפוך. אתה תיקח את $10,000, ואתה תשלם $300. לא, אני לא מסוגל. לא מסוגל. טוב, אני אומר לאבא של החתן, תראה, זה המצב. הוא לא מוכן לתת כלום. נלך, אומר, אמרתי לו, נלך הביתה? נקום, נלך? אמרתי לו, טוב. אז הוא אומר לי, אבא של החתן, אנחנו באים ליל החופה, כן? יש צלם. מי משלם? אני. הולכים לתזמורת. מי משלם? אני. הולכים לאולם, מי משלם? אני. אמרתי לו, זה מה שיש, אתה רוצה, נעשה תנאים, לא רוצה, נלך הביתה. הוא מאוד רצה שהבן שלו יתחתן. הוא הסכים. אז כתבתי פתק. אבא של החתן משלם את האולם. אבא של החתן משלם את הצלם. אבא של החתן משלם. אבא של החתן, כמה אתה נותן לדירה? הוא בכלל לא מדבר על דירה. כמה אתה נותן לדירה? $25,000 הסכים לתת. רשמתי, $25,000. ואבא של הכלה מתחייב לתת $300 לחודש עד סכום של $10,000. זה נראה לך הגיוני? נו. תשמע עד הסוף. אחר כך... בוא נלך לפני הסוף. לפני הסוף... תשמע, אחרי שהחלטנו שמה, שכל בסדר, כן? פתאום אתה רואה, מגיעים מהמטבח, מגשים, כל טוב שבעולם. כל מיני סוגי עוגות, וכל מיני מגדנים, וכל מיני פופה. הרגע אומר, אין לו מה לאכול. אין לו כסף. פתאום... לא, ואשתו עשתה במטבח. אחר כך נשמע, כמו שאמרת, אחרי 3-4 חודשים מהחתונה, הוא מתקשר אליי החתן, אומר לי, תשמע, אם הוא אמר $300 לחודש, הוא לא נותן. התקשרתי, הרימה אשתו. תחי, יצוק עליי. מה, אנחנו ברחנו? מה הוא חושב? מה, פה. יגיד תודה שבאים לו בת, בת טובה. איזה, אתה מכיר את המשפט הזה? הרבה אנשים אומרים, שיגיד תודה שאתה את הבת שלי. זה ראש עקום. מה אתה אומר? לא קיבלת חתן בשביל עצמך? מה, אתה מעדיף שבת שתשאר בבית רווקה? זה הטעות הגמורה. אז גם זה הוא לא נתן בסוף. עכשיו תשמע עוד קטע. אין לו, מה הוא ייתן? אין לו. אז איך לאברך הזה כן יש לו? איך לאברך הזה כן יש? זה השאלה. השאלה, תשמע מה תלוי הדבר. אם אכפת לו מהילדים שלו או לא אכפת לו. זה ההבדל. יש אחד אכפת לו מהילדים, הוא עושה כל המאמצים שבעולם לחסוך ולדאוג. ומי שלא אכפת לו, הוא אומר, אין לי. יש הרבה כאלה. עוד פעם, אז בשביל הביא ילדים לעולם, להשאיר אותם בבית רווקים? הוא יודע שהוא התחתן, הקים בית, הוא הולך לחתן את הילדים שלו. אז יעשה במחשבה. יעשה תוכניות חיסכון, יעשה... דברים שאפשר, בבוא העת יש לו אימה להתחיל, לא לזרוק אותם ככה בלי כלום. יש זורקים אותם בלי כלום והם לא מתמודדים. שנייה, לא גמר את הסיפור. תשמע אליה עד הסוף. תשמעו עד הסוף את הסיפור. אחרי כמה שנים, פוגשתי החתן הזה, אומר לי שהוא הסתכסך עם חמיב. בגלל שלא נתן כסף לחתונה, ניתק איתו קשר, לא מדבר איתו, לא הולך לשבתות, לא שום דבר, כלום. ויש לו כבר 2 ילדים, והוא לא הולך, ההורים של הכלה, של אשתו, לא ראו את הילדים כמה שנים.
אז הוא מספר שאבא שלו, אברך כולל צדיק ירא שמיים, אבא שלו שמע שהוא מסוכסך עם חמיף. אמרו לו, מה? הסתכסת עם חמיך על מה? על כסף? תבוא אלה, אני אתן לך. ככה אמרו, תבוא אלה, אני אתן לך. בשביל כסף, עכשיו תרים טלפון לחמיך, תגיד, השבת, אתה בא לשבת. איפה יש דברים כאלה? זה אדם שיודע לדעת, להסתכל בבריאה נכונה על החיים. הוא לא רוצה לתת, אני אתן. הוא לא רוצה לתת, אני אזכה. החזון איש פעם אחת עשה שידוך, עשה תנאים בין שני אנשים. אז הוא אמר לאחד, אתה תביא את הדירה, אתה תביא את הרייטים. אז הוא אמר, למה שאני אביא את הרייטים? סליחה, זה של הדירה. למה אני אביא את הדירה, אביא את הרייטים? אתה לא רוצה? אין בעיה. אמר השני, אתה תביא גם את הדירה, גם את הרייטים. אז הוא צועק, לא, רייטים אני מוכן. שב בצד, הפסדת את המצווה. הוא יביא את הכל. הסיפור הזה סיפר, המגיצ'ור שלי בישיבה. הוא אמר שהוא הכיר את הסיפור מקרוב. אותו האדם שהתחייב גם על הדירה, גם על הרייטים, אומר, לא, הייתה לו שנה מבורכת כמו באותה שנה. האדם שנותן בעין טובה, מהשמיים, משלמים לו, טוב עין, הוא יבורך. אדם שצועק, אין לי, אין לי, אין לי, זה אדם שהוא צר עין, הוא צר, צרה אינו בבן שלו. זה הכי גרוע בעולם. שלבנים הוא לא נותן, זה אין דבר יותר גרוע מזה. ויש הרבה כאלה, יש להם בבית שוכבים בחורים גדולים ובנות מבוגרות, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי. יש לו מילת קסם, הוא חושב שאין לי, אז זה יפתור את הבעיות. יש גמחים, יש כל מיני אפשרויות. יש כמה וכמה אפשרויות שצריך להתאמץ בדברים האלו. קשה, נכון שזה קשה, אבל... כן, בטח. אם לא יחזירו, לא ייתנו להם עוד הפעם. לא נכון. כל אחד שיודע ש... זה מה שנקרא בגמחים, יש נקרא רשימה שחורה. מי שלא משלם פעם אחת, לא מקבל יותר. אז הוא יודע שלא כדאי לו. אסור לך? השם ייתן לך שפע, יש לו צריך אף פעם גמח. כן. טוב. כן. בוודאי, נכון. נגעת המשנה. לא כתב לה בנין דכרין דיהבו לי חימיני אינון ירתום כסף כתובתיך יתר על חולקיון לימה חיון. חייב. אפילו לא כתב בכתובה, הוא חייב. למה? שהוא תנאי בדין. סעיף שני. בנן וקבן דיהבו לי חימיני יהון, יהביין, יתן בביתי ומתזנה מנכסי עד דתילקחן לגוברין, חייב. אם לא כתב לה בכתובה, בנות הנקבות, שיהיו לך ממני, יהיו ניזונות מנכסי עד שינשאו. דתילקחן לגוברין, חייב. למה? שהוא תנאי בדין. תנאי שלישי, את תהיה יתבה בביתי ומתזנה מנכסי כל ימי מגרר מלותייך. בביתי חייב, פשוט תנאי בדין, כן? אדם כותב בכתובה לאשתו, את היא יושבת בביתי, אותו בית שהוא חי איתה בחיים חיותו, וניזונת מנכסי כל ימי מגרר מלותייך, כל זמן שתהיה אלמנה. ברגע שתרצי להינשא, עד כאן. לוקחת הכתובה, יוצא מבית אביה ומפסיקה לקבל מזונות. אבל כל זמן שהיא לא נישאת לאחר, אז הבנים צריכים לפרנס אותה מכספי הירושה, וגם נשארת בבית של בעלה שחייתה איתו בחיים חיותה. זה התאים של הכתובה. מה? זה לא התאים הרגילים של הכתובה? כן. משמע הוא קודם. אנחנו עכשיו לומדים ללכות כתובות. אנחנו עכשיו לומדים מה כותבים בכתובה. זה המשניות שלנו. זה הסעיף שכתוב בכתובה. ואם לא כתב, יש לה מדין תנאי בדין. זהו. כך היו אנשי ירושלים כותבים.
הנוסח הזה היה כתוב במנהג אנשי ירושלים. אנשי גליל היו כתבים כאנשי ירושלים. אנשי יהודה היו כותבים עד שירצו היורשים ניתן לך כתובתיך. זהו. אישה נפטר בעלה, והיא יושב בבית הבעלה 10 שנים, 20 שנה, וכל חודש מקבלת משכורת מהיתומים. פתאום אחרי 20 שנה מצאה שידוך, אומרת ליתומים, נו, תכינו לי $100,000. איזה? כתובה. איזה $100,000? לא נשאר לנו שקל, הכל הלך. זה לא מעניין אותי. יש לי חוב. יש לי שטר כתובה, $100,000. זה מכספי הירושה, הוא השאיר. הוא השאיר $100,000, אתם אכלתם את הכסף. אז גם קיבלה מזונות 20 שנה, וגם הגיעו כתובה. לכן, בידינו היו אומרים, עד שיחליטו היתומים. אין בעיה, אם יש להם כסף מזומן, הם עושים שיקולים. נשמע, הכל תלוי במצב. הכל תלוי במצב. אם אישה זקנה, לא נשאר לה הרבה לחיות, אז כדאי להם לפרנס כמה שנים ולהרוויח את הכתובה. וזה גם בתשלומים, זה לא פעם אחת. אבל אם אישה צעירה, אתה צודק, אבל הם צריכים לדעת שהם צריכים להפריש מהירושה עכשיו סכום גדול פעם אחת, את כל הכתובה שלה. מה? זה חשבון שלהם, כל אחד זה חשבון שלו. אולי הם חושבים, אולי לא תחתן אף פעם. ואף פעם לא תבוא הכתובה. מתי היא מקבלת כתובה? כשהיא רוצה לצאת מהבית. כן, אבל אם, אבל מה האחרון? עוד פעם, נקודה, אולי הסברתי טוב. אם היא דורשת כתובה, מפסיקה לקבל מזונות. זה היה באטליה. אז יכול להיות שהיא לא תבקש אף פעם כתובה. אבל אני לא יכול לבוא לתת את הכתובה בלי שתבקש. זה איפה כזה אמרנו? לא בירושלים. ביהודה. בגליל ובירושלים תלוי בה. ביהודה תלוי ביתומים. ביהודה תלוי ביתומים, יעקב אבא שלו הלך מהעולם. בסדר. נכון, זה מה שכתוב. זה מה שכתוב. לוקח את הבית, לוקח את הכל. נכון. אמרתי עוד הפעם, אם היא זקנה, לא יש לה הרבה לחיות, אז היא... הם לא מצפים שהיא תתחתן ותבקש כתובה. עדיף לה להישאר בבית עד שתמות. אז אני מסביר לך, תלוי במה מדובר. תלוי באיזה אופן מדובר. אם אישה צעירה, ודאי שהיתומים מעדיפים כך. קחי את הכתובה ותסתדרי לבד. הוא מאמין שלא תמצא שידוך. הוא מאמין שלא תחפש שידוך. יש הרבה נשים שלא מחפשות. לא תמצא שידוך. נו. בסדר, יותר קל לו מאשר את הכתובה פעם אחת. נביא לה $100,000 פעם אחת, קשה לו. פה הוא נותן לה כל פעם קצת. כשהוא נותן לה את הדמים של הכתובה, היא משחררת את הבית במקום. בסדר, עוד פעם אני חוזר ואומר לך, תלוי במצב. אם זה מצב שניכר לדבר, שאישה צעירה ואותה שידוך, אז ודאי, ביום מחר הוא ייתן את הכתובה. מה הוא צריך אותה פה? הוא יוציא אותה מפה, הוא ייקח את הבית. אבל אם היא לא נראה שהולך להתחתן, אז עדיף לו לשלם מהמזונות, ולא יש לו את הכתובה. כן. אז מה, הם חושבים הכסף? הוא בטח. זה אתה מבין לפי, בוא לא הולך לפי ההלכה, לפי ה... לא לפי אנשי יהודה, אנשי גליל ואנשי ירושלים. שם זה תלוי בה. שנייה, כאן תלוי בה. מה תלוי בה? אם היא מבקשת כתובה להתחתן עם מישהו אחר, היא תיקח איתה את הבית? לא. או, זה אתה מסכים? זה אתה מסכים? שנייה, זה אתה מסכים? מסכים? אומרת הבית. אתם לא מתביישים? זה בית שלי! חייתי עם בעלי פה, יש לו 40 שנה, מה אתם לוקחים את הבית? זה גם לא יפה, נכון? שתהיה בריא. אז גם מה שאמרנו קודם, גם אנשי יהודה, אצלם זה היה המנהג, אצלם זה הייתה ההלכה. הכל זה מנהג. קחי כתובה. הנה כתובה, תקימי בית חדש. לא רוצה כתובה, רוצה להישאר בבית.
רבי יהודה אמרו שהם מחליטים. הם מחליטים אם יתשאר בבית או יצא מהבית. ההלכה כמו אנשי יהודה וגליל וירושלים. בטח, תלוי בה. כן. את היית בביתי ומצא מחסי, מה אתה אומר? לא, זה ההלכה. את היית בביתי ומצא מחסי, כל ימי מגיע למנותייך, בביתי שהוא תנאי בדין. כך היו אנשי ירושלים כותבים. אנשי גליל היו כותבים כאנשי ירושלים. אנשי יהודה כותבים כאנשי... עד שירצה יורשים, ניתן לך כתובתך. לפיכך, אם רצו היורשים, ככה ביהודה, נותנים לה כתובתה ופותרים אותה לחיים טובים ושלום. כן. זה הסעיף, רק לא הבנת אותי, תן לי להסביר. זה רק על הסעיף הזה של כתובת בנין דכרין. רק שם הדין הזה מדובר. לא כל המשנה. אז מה קורה עכשיו לוקח אישה ראשונה, שנייה, הראשונה נפגעה מהעניין הזה. אם שם הוא לוקח חצי חצי כל שני ילדים, לוקחים מ-150-50, אז יצאה זאת הראשונה... לא הרנתי, עוד חי, יש עוד 20 שנה. תרגע, 20 כאלה. מה הבעיה? מה השאלה? הראשונה היא נצפקה בעניין הזה. בסדר, זה מה... הוא לא אמר לה, בדרך התחתן עם שנייה, הכל בסדר, אחרי 5 שנים, יאללה, לא נראה לו. העניין הזה יתה לקחת שנייה. כשהיה מקובל... הראשונה נצפקה מזה. כשהיה מקובל יצא שתי נשים. אז היה עושה, יצאו שתי נשים. תמיד ודאי ששתי נשים זה לא דבר... שהן שמחות בדבר, פשוט החזאי נקראת צרה לחברתה, היא צרה. אבל היה מקובל שרואים שתי נשים, מה אתה רוצה? יעקב לקח שתי נשים. זה נולד מקובל. אז גמרנו. אבל היה מקובל לקחת שתי נשים, מה אתה רוצה? היום, תשמע, בזמננו היום זה לא נראה. אז לכן זה היום זה מוזר מאוד לחלוטין, וברור שכל אישה בעולם היום תתנגד. אבל כשהיה מקובל, זה היה מקובל. מי שהיה איש חכם, ידע איך לנווט. מרן כותב בשכן ערוך, אדם שעושה שתי נשים, הוא צריך לייחד מדור לכל אחת ואחת. לא ישיבו אותם בבית אחד. הם כל הזמן יריבו. אצל הערבים, להבדיל, הם כולם בבית אחד. כל אחת מקרה את השנייה מבוקר עד הערב. פעם ישב אבא שלי בבית חולים, ישב לידו ערבי אחד. אומר לו, כמה נשים יש לך? אמר לו, אחד. אז הוא אומר, לי יש 4. יש לו 4 נשים, 28 בנים. כל היום אני רק מפריד ביניהם שלא יריבו. זה התפקיד שלו. לשים אותם ביחד בבית אחד. זה ודאי לא מסתדר. אבל כשנעשו שתי נשים, נעשו שתי נשים, לכל אחד יש את הזכויות שלה. אתה צודק, כמו המקרה הזה שאמרנו. אחת ילדה 10 ילדים, אחת ילדה 2 ילדים. אלה קיבלו כל אחד 50,000, אלה קיבלו 10. ודאי שזה לא שווה, לכן אמרנו, זה הדין הזה שמדיך נעמה בשתי נשים בלבד. שם יש נפקמינה, אבל באישה אחת לא שייך את זה. כן, גמרא. אבל לפי יהודה, יש לו שתי נשים. עכשיו הם באים, הם יכולים לתת את הכתובה ולהוציא אותם מהבית. אישה שנייה מה הייתה? לא הבנתי, מה יש השנייה? שתי נשים... לפי יהודה, יש ירושלים, יהודה, יש יהודה. היורשים יחליטו, כן? מתי שהם רוצים, זה תשע מהבית, הראשונה, את השנייה, זה לא משנה, את שתיהם. ברגע שאבא נפטר, כל הירושה עברת לבנים. הם עכשיו מחליטים את מי להשאיר בבית ואת מי להוציא. הכל לפי השיקול שלהם. אם הם רוצים להוציא את כולם, את השניים, אז הם רוצים להוריד את הירושה, את ה... כתובה לזו, וכתובה לזו. כן. לשתיהם הוא כתב אותה כתובה, 100,000 דולר, נכון? לגבי ההחלטה להוציא את האנשים.
אתה מערבב שני דברים. מה, לא הבנתי. אז לפני, אז אמרתי, לפני שמחלקים ירושה, קודם כל לוקחים כל הקבוצת בנים את הכתובה של אמא שלהם. זהו. גמרא. אמר רבי יוחנן, משום רב שמעון בר יוחאי, מפני מה התקינו כתובה בני דכרין? כדי שיקפוץ האדם ויכתוב לביתו כבנו, כמו שאמרתי קודם. זו המטרה, שיכתוב נדוניה גדולה, כדי שהחתן יכתוב כתובה גדולה. אבל יש פה רווח של אחים, יש פה לאמא אחת. בנים זכרים. ולאמא אחת, חמישה ילדים. עכשיו כל ה-15 החליטו להוציא אותה מהבית. את השני אמאות, להוציא מהבית. אז כל ה-15 משלמים את הכתובה לאמא הראשונה והשנייה, בשווה בשווה? מה שכתוב למה? כשאדם מת, אמרתי, יש מחלקים ירושה, אם היא רוצה לתת להם את הכתובות שלהם, אז עושים ככה, כמו שאמרתי, הוא השאיר לכל אחד כתב 100,000, ויש לו בירושה 300,000. 100,000 נותנים לבנים. אז מה השאלה? תשמע, כל דין, בנין דכרין נאמר כשהאימא מתה לפני בעלה. הבנת? כשהבעל מת לפני אשתו, היא מקבלת את הכתובה. לכל אחד נותנים 100,000, הם לוקחים, הנשים לוקחות. מתי נאמר בנין? מה? אז מה השאלה? כל אחד מקבל 100,000, שתי אנשים, כל אחד מקבל 100,000. ומה שנשאר, מתחלק שווה בשווה. כשהאימא, כשהבעל מת לפני אשתו, אין כתובה בנין דכרין. כל זה נאמר דווקא כשהאישה מתה לפני בעלה. אתה מבין? אחר כך מת האבא, אז הבנים מקבלים לפי מה שאמרנו בנין דכרין. אבל כשהאישה חיה, היא מקבלת את הכתובה. לא הבנים שלה. כן? כן, גמרא. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מפני מה תקנו כתובה בנין דכרין? כדי שיקפוץ אדם ויכתוב לביתו כבנו. שואלת גמרא, ומי כמיד דרחמנא אמר ברא לירות, בראתא לא תירות, באתו רבנן מתקנה לתירות בראתא? מה, יש דבר כזה בעולם? התורה אמרה, הבן יורש, בת לא יורשת. ואם רבנן מתקנים תקנה, שאדם ייתן הרבה כסף לבנות שלו, בסוף לא יישאר מה להוריש לבנים. לכאורה, זה נגד התורה. יש לו 10 בנות, וכל אחד ייתן נדוניה גדולה. בסוף כשהוא ימות, מה יישאר לו? אם הוא לא ייתן, יישאר ירושה לבן. אבל אם הוא נותן לבנות נדוניה גדולה, מה יישאר לבן? מה התשובה? התשובה היא אין הכי נמי. כל זה מה שהתורה אמרה רק, אם הוא מת מן העולם, אז הבן יורש. אבל בחיים חיים איתו, ודאי, שייתן לבנות כמו הבנים. מאיפה הראיה מהפסוק? שנאמר הפסוק, אנשים טועים לחשוב. התורה אמרה, אתה תשמור ירושה לבנים. הוא יש לו, תשמע, יש לו 10 בנות ובן אחד. כל בת שהתחתנה, נתן לה נדוניה בעין טובה. לא נשאר לו כלום. מה נפטר מן העולם? לבן לא נשאר ירושה. אז לכאורה, הגמרא שואלת, לכאורה, זה לא מה שהתורה רצתה. הגמרא לא נכון, כתוב בפסוק אחר, הנה, הנמי דאורייתא, זה גם מהתורה שתפרנס את הבנות. מאיפה הראיה מהתורה דכתיב? קחו לי בניכם נשים, קחו נשים, והולידו בנים ובנות, וקחו לי בניכם נשים, ובנותיכם תנו לאנשים, בשלמה בנים בידי, את הבנים בידו להשיא אותם. כי החתן בחזרה לקלה, אבל בנות אלא בנתם מכמה בידי וכתלוי בו, הקמה שמלן דנילבשה וניחסה, ייתן לה בגדים יפים,
תכשיטים וניתב למידה ויתן לה נדוניה, כי הכה דקפצו עלה כדי שיקפצו עליה, ואתו בנס ולה, הוא מכריז ואומר אני יותר 100,000 דולר. אז יבואו הרבה שטחנים, בבקשה בואו נעשה שידוך. אבל כשאומר לא נתן כלום, מה יגיד? מילת קסם, אין לי, אין לי, תשאר עם הבת שלך עד שילבין ראשה. נכון? למה? איפה ההיגיון הזה בא? מאיפה? אתה שמעת אליהו? שמעת? הנה, פה הרשב"י אומר לך שאתה טועה. כל זה נאמר, אם אדם מת ונשאר לו כסף, אז הבנים יורשים. אבל בחיים חיותו, מה פתאום הבנים? למה שיקפח את הבנות? ייתן להם כמו לבנים. הפוך, ראינו למעלה שבהרווחה נוח לו שהבת שלו יהיה לה יותר אפילו מאשתו, מהאלמנה שלו. אה? כשהיא באה להינשא. כשהיא באה להינשא, התאג לה. לא. אז אמר... בתורת מתנה הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל בתורת ירושה הגמרא אומרת, הגמרא אומרת שאדם, איך אמר שמואל רב יהודה, אף פעם לא תהיה שותף לשטר צוואה שמעביר בן, מעביר ירושה מבן לבן, אפילו מבן רשע לבן צדיק. בכל שכן בן לבת, למה? כי לא תדע איזה צדיק יצא מהרשע הזה. אולי מהרשע הזה יוולד בן צדיק. לכן, אל תעביר ירושה מבן לבן. טוב, אבל יש צד של בן צדיק, דואגים לבן הצדיק. רואה שהסיכון פה נותן לאפס, אז למה לא יחליט את הבנות על הרגליים? הנה, אביא לך ראייה, כמו שאתה אומר, משרה אמנו. שרה אמנו, קראנו השבת בתורה, שרה אמנו אומרת לאברהם אבינו, כי לא ירש בן האמה עם בני עם יצחק. לכן תגרש את המבית, תגרש את העמה הזו ואת בנה. אז אומר לו, אז אומר את התורה, וירע הדבר לאברהם על אודות בנו. בא השם לאברהם, אמר לו, אל ירע בעיניך על הנער ועל אמתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. אומר רש"י, שמע בקולה, בקול רוח הקודש שלה. מה זה רוח הקודש? למה זה רוח הקודש? אלא ראיתי פירוש יפה מאוד, לפני שמענו עכשיו. אומר, אברהם אבינו היה לו מפריע, כי זה נגד ההלכה. מה היא אומרת? כי לא ירש בנעמה הזו בני עם יצחק. בגמרא כתוב שאסור להביא ירושה מבן לבן, אפילו מצדיק לרשע. אפילו מרשע היה צדיק. אז היא רוצה לנשל את הבן הרשע, זה נגד ההלכה. אומרת לו שרה אמנו, תראה, כל מה שאמרו חז"ל, שלא יקפח את הבן הרשע, שמה יצא ממנו בן צדיק. זה, שום דבר טוב לא יצא ממנו. ישמעאל, אל תצפה, שום דבר טוב לא יצא ממנו. זה רוח הקודש שלה, שראתה עד סוף כל הדורות, שמר לא יצא דבר טוב. אחר כך שאמר, כי ביצחק גדל חזרה. זה ההמשך של המשפט. אולי זה עוד תירוץ, כי ביצחק יראה לך זרה, אל תחשוב שהוא בן שלך ואתה מקפח אותו, כי ביצחק, הממשיך שלך זה יצחק. זה אולי פשט הכתוב, אבל בדרך דרוש, הוסיפו להסביר מה שהיה בפסוק אומר, בקולה, בקול רוח הקודש שלה, שאמרה ברוך הקודש, ממנו לא יצא דבר טוב. לכן אין לך מה לדאוג לו. גם בעשיו נאמר, כי ביצחק, יקרא לך זרה, ביצחק ולא כל יצחק, דווקא יעקב ולא עשיו. כן. בוא, יש פה סיפור מאוד יפה בתלמוד בעניין. אתה רוצה להספיק את הסיפור? בוא, תשמע את הסיפור. אחר כך נשאל אותי שאלה, בעזרת השם. אבל הסיפור הזה מאוד מתאים לעניין. שואלנו, ועד כמה? כמה כסף ייתן אדם לבת שלו?
אביי ורב אדם את רביי הוא עד לאיסור נכסה, עד עשירית מהנכסים, כמו בבת שמת אביה ובא להינשא, חזל כבוש תקבל עשירית, גם כשהוא בא להסיר אותה, ייתן לה עשירית מנכס, עד עשירית מנכסיו. והם הדאב לירות, דבעה לא לירות. אם כן, אב נמי מימנה ולא כתב. אומר רש"י, ואם הדאב לירות, דבעל לירות, כבד את העמה כדי שיקפוץ, ניתן לביתו, הוא דתקין נדוניה, דאב לביתו לירתון בנים. אבל שאר כתובות, נכסה הבעל, כמו מנה ומתיים. וזה דבעל לירות, כן, זהו, אומר ככה. אתה אומר שמחלקים את כל מה שכתוב בכתובה. כל תנאי הכתובה. תנאי הכתובה כולל כמה דברים. כולל גם עיקר, גם תוספת, גם נדוניה. אז הנדוניה, בנדוניה לבד, תעשה את החלוקה הזאת של בני דכרין. אבל אם זה לא בנדוניה, אלא את העיקר, את ה-200 זוז, את התוספת שכותב לה $55,000, זה נגיד שכל היתר יחוקים שווה בשווה. עוד פעם, בכתובה יש כמה סעיפים. יש סעיף אחד, עיקר כתובה. סעיף שני, תוספת. מה זה תוספת? בואו נעשה משלום, $55,000. ונדוניה, מה שהיא הביאה מבית אביה. כל זה כתוב בכתובה. אז תגיד שרק החלק הזה, שאבא שלה נתן לה בתור נדוניה, רק זה יחשב, בו התקנה של חז"ל, כתובת בין דכרין. אבל בשאר סעיפי הכתובה, לא. עונה הגמרא אם כך, יגיד האבא מה, רק על החלק שלי נותנים לנכדים שלי. מה שהבעל מביא לא נותנים לנכדים שלי, אני גם לא אכתוב. אם את שלו לא ייתנו לנכדים שלי, אני גם לא אכתוב. כך בני אדם, גם זה מחשבה מעוותת. אתה תן מה שנראה לך, ותעזור למי שאתה יכול לעזור. אם השני לא עוזר, אתה לא תעזור. אבל זה טענה שיכול אדם יטעון, אם אני לא רואה שגם כן הוא מצטרף אליי לתת את הכתובה לבנים שלי, כלומר לנכדים שלי, לפי הכתובה של האימא, אז גם אני לא אתן. מה אתה אומר שהקבילו חכמים בעשירי, יקום האבא הזה יתן עשירי כמו שחרמו חכמים, ויתן עוד 90% מה שהוא רוצה במדינה? לא, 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 עשירית נאמר, עשירית נאמר, כמה אדם ייתן לבדוק כשבא להינשא, זה משהו אחר לגמרי. כשבא להינשא, לא דבר ירושה. להינשא רבי, חכמים תקנו עשירית שייתן לבעל. עשירית רבי, מה הסכום שלו? עכשיו הוא אומר חכמים יגבילו אותו בעשירית. הוא לא, הוא אומר חכמים חכמים, הניח את העניין של העשירית, נתן לעשירית בכתב, ולפני כן נתן לה עוד מיליון שקל. אז מה? אז כל התקנה של חכמים ירדה. למה? הוא מילא אותה. אז מה? שייתן אדרבה, גם ברוך יהיה, מה הבעיה? כמה הם חייבו? כמה הם ממליצים לפניו לתת? זו השאלה. כמה ממליצים לו לתת? עשירית מהנכסים. כן. מינימום עשירית. רוצה לתת יותר? חזק ברוך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. טוב, הסיפור יהיה שאל מחר. הסיפור, יש סיפור בגמרא. אמן. אמן יהיה שמי רבם ברך לעולם ולעולם ולברך ושמות שמי חילה אלינו שמה.
השיעורים היום מוקדשים לעילוי נשמת יוסף בן אסתר ויצחק. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. ובשעה תשע שוכבים במחרת הסליחה.